נתניה, העיר שתיירים רבים כל כך רוצים לחזור ולהתרגש בה. יתרונותיה הרבים של נתניה הפכו אותה ליעד מועדף לכל חופשה, לעיר המציעה את הטוב ביותר לכל תייר. בתי המלון החדישים של נתניה מאפשרים לתייר. זה קשה מאוד לעלות, כי אני לא אתאפר. בית משפט אי אפשר, לא נגיש בכלל. כי אם אני אכנס לבית משפט עם הירידה תלולה או העלייה תלולה שקיימת שם, זה הרי סכנת חיים. אם אני דוחף קצת, אני עלול להתהפך אחורה, ואני יכול לקבל במכה בראש ונגמר. מאז נכנס לתוקפו חוק שוויון הזדמנויות לאנשים עם מוגבלויות, תפחו תקוותיהם של נכי ישראל. אבל ישנם עוד מקומות, כמו העיר נתניה, בהם נאלצים הנכים לטפס בקושי רב על מנת להגיע לשוויון הזדמנויות. אתה רואה לכל האורך, מותר לחנות, אבל נכה לא יכול לעמוד פה. לנכים זה לא מתאים. הנה בדוגמה, הוא רוצה עכשיו לחנות פה, הוא לא יוכל להוציא את המעלית. תיקח את כל הצד הזה, אותו דבר גם כן. עיריית נתניה, למרות כל הקשיים האלה שהיא יצרה בפנינו, היא עושה דוחות חנייה לנכים, מתוך זה שהיא מבינה שאין לנו חנייה, היא עוד עושה לנו את הכנסות, גם במקומות שמותר לנו לחנות. גבו ממני, מהבנק, 9,500 שקל. אז תאר לך מה, 9,500 שקל, מאיפה זה בא? מהאוכל שלי. אני מסתכר בניחות כללית 2,350 שקל. זאת אומרת, היא לקחה 4 חודשים. 4 חודשים לקחה העירייה. ממה אני אמור לחיות? אנחנו פנינו לראש העיר בבקשה לשבת איתנו כדי לדבר, כתבנו מכתבים. נהננו בשלילה שהיא לא מוכנה לדבר איתנו, נפנה להוא, נפנה לזה. פגשנו אותה בכניסה לעירייה, ושאלה אותה, מה אתם עושים? אמרנו, את חסמת לנו את כל העיר. אז היא אמרה, מה אתם רוצים, שאני לא אעשה גינון? אמרנו, תעשה גינון, אבל למה בשפת המדרכה, שאנחנו לא יכולים לחנות? לא, זה לא עניין אותה. היא נכנסה לעיר לחדר שלה, ועזבה אותנו בחוץ, שנשבור את הראש בקיר. מי שכשלו הניסיונות לקבל מענה מהעירייה, נכי העיר הגישו תביעה ייצוגית לבית המשפט. ההליך הוא הליך של תובנה ייצוגית כנגד העירייה בשם 5 נכים שגרים בעיר. יש פה מצוקת חנייה, גם לא דואגים למספיק מקומות, ואם יש מקומות הם לא לנכים עם העגלות, ואם כבר הנכה עם העגלה מוצא חנייה או באדום לבן או על המדרכה, הוא מקבל את הדוח. זה גורם לנכים להרגיש כאילו בלתי רצויים בעיר נתניה. כאילו אנחנו לא רצויים, כאילו היא לאט לאט חוסמת את העיר באופן שיטתי בפני הנכים. בהרצלי אתה הולך, בכל עיר אחרת אתה הולך, יש לך חניות, יש לך גישה, יש לך ירידות למדרכות בצורה נורמלית, ויש מקומות שהנמיכו את המדרכות במיוחד כדי שנכים יוכלו לעמוד שם. בנתניה כנראה לא חושבים עלינו. לטענת עיריית נתניה, ברחבי העיר סומנו מאות חניות לטובת ציבור הנכים. אבל ממה שראינו ברחובות, החניות אומנם מסומנות, אך אינן עונות על צרכי הנכים. אני נלחם על המקום של, שלנו להיות בתוך החברה הזאת. ובעצם לא רק המקום שלנו, אני מדבר על המקום של אותם הבריאים. לאף אחד אין לו שום ערבות, אין לו שום ביטוח שחס וחלילה יום אחד הוא יהיה ככה. אבל לפחות אם יום אחד הוא יהיה ככה, אז שיהיה לו את התנאים הדרושים כדי להגיע לכל מקום ולחיות כמו בן אדם. אתה יכול לעזור לי?